לא מזמן פגשתי אדם שעזב מקום עבודה לאחר שהמנהל ממש ממש הציק לו. הוא הרגיש שם ממש ממש קשה. הוא החליט שהוא עוזב את מקום העבודה. וכאן הייתה תופעה מעניינת. כל פעם שהוא היה צריך להגיע לאותו אזור, הוא פשוט נמנע מלהגיע, לא היה מסוגל. כל מה שהזכיר לו את מקום העבודה הזה, העלה לו שוב את אותם רגשות קשים. וזה מעניין, כי זה הגיוני, נכון? הגיוני. אבל שימו לב, אותו אדם יש לו יכולת, ובפועל הוא היה מתמודד עם דברים הרבה יותר קשים. הוא התמודד עם אנשים קשים, הוא התמודד עם מציאויות קשות. זה לא איזה אדם חלש כזה. אז רגע, איפה ההיגיון? לחזור לאותו מקום שכרגע לא יכול לקרות לך שום דבר, כי הוא כבר לא מנהל שלך, יכול להיות שהוא אפילו כבר לא נמצא שם. כולנו מבינים שלא יקרה כלום. האדם הזה לא יכול לחזור. אבל להתמודד עם דברים קשים, האדם הזה יכול. איך זה מסתדר? יש פה היגיון? כן, יש פה היגיון. אני קורא לזה היגיון של טראומה. וזה השקר שהמוח שלנו מספר לנו. שימו לב, כאשר אדם חווה חוויה קשה באיזשהו מקום, באיזשהו אירוע, זה קודד אצלו במוח. כל מה שמזכיר לו את אותו הדבר, זה מבחינתו משהו שאני שם מרגיש קשה. אבל האמת היא שונה. האמת היא שאם יגיע לאותו מקום, שום סכנה לא עורבת לו. אף מנהל לא יגיד לו שום דבר, כי הוא כבר לא רלוונטי. אבל במוח שלו זה נשאר. זה השקר שהמוח שלנו מספר לנו. הוא מספר לנו שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא מוצלחים, אנחנו לא יכולים לפרוץ את החומות המדומיינות שיש לנו במוח. האמת היא שונה. אנחנו כן יכולים, אנחנו כן מוצלחים. אנחנו רק צריכים להאמין למה שאנחנו מרגישים בפנים, ולא למה שהמוח שלנו מספר לנו. לא לקנות את הסיפור הזה. אז בואו, אם אנחנו כן מחליטים לנסות, כן להבין שזה בסך הכל סיפור שהמוח מספר לנו, ואנחנו מנסים, ואנחנו רואים הצלחה אפילו בקטנה, אנחנו נזכיר לעצמנו, הנה כן הצלחתי אפילו בקטן, זה סך הכל סיפור שהמוח שלי סיפר לי. זה שקר שחשפנו שהמוח שלנו סיפר לנו. אנחנו בדרך לחשוף את השקר הבא, להצלחה הבאה. אנחנו כנראה הולכים להתקדם. אז בואו, מה שחסר לנו זה פשוט לנסות. וכן, מה שיש לנו בפנים, את אותה תחושה שאנחנו יכולים להשיג את אותו הדבר שיש לנו שם בפנים שרוצה לפרוץ ולהצליח. תזכרו, אתם כן יכולים לעשות את הדבר הזה. רק להתקדם ולהתקדם בהתמדה. זה הסוד של המצליחנים.